אקשן. בהצלחה, אודי. תהיה לי נוח. תודה, מצליח. מוכן, אודי? אפשר? נו? פרה לרמורזה. רמוסה. רמוסה. תביאו לו משהו לשתות, אולי הרשת תירטב קצת. הגאון הזה זוכר את כל המספרים הראשונים עד 1,000, 5 מילים בספרדית הוא לא מסוגל לשנן. מצלמת. כן. פרה לרמוסה נופר קון מאמור. איך הייתי? תביא, תביא לראות. פרה לרמוזה. רש. פרה לרמוזה נופר. רש. פרה לרמוזה שופר. קוראים לה נופר. שופר זה בבית כנסת. פרה לרמוזה נופר קון מאמור דה מחוליו דה סילבה. חיים לא יעבוד. מה אתה מבאס אותו? אודי, אתה פשוט צריך יותר לזרום. ניסיתי, רחלי, זה לא הולך. שנייה, אולי צריך פחות טקסט. צודק. תגיד רק לנופר המקסימה. פרה לרמוזה נופר. לא, באמת, אף אחד לא יקנה את זה. מצליח. תעזבי אותו, הוא צודק. אף אחד לא יקנה את זה, ואת יודעת למה? כי אני לא הוא. צודק. חוליו האמיתי לא היה עומד פה ככה כמו איזה צנון. הוא היה משקיע קצת, עושה צעדי ריקוד. וואלה. תגידי לי, איזה ריקוד בראש שלך? אני מילה וחצי בקושי מצליח להוציא. אבל אם תרקוד, אף אחד לא ישים לב למילים. אין מצב. תגיד לי, אתה אמיתי? אתה מעדיף שכולנו נעבור לגור בבית ספר ונסעד לעמותו כמו איזה חבורת עבדים? סדר את הג'קט הזה עכשיו ותתחיל לרקוד לי, אתה שומע?